אהלן, זה ירון. זה אתר חדש של דרופל 7. זה סוג של אתר לימודים שבסוף יהיה אתר. סיימתי בדיוק ליצור סוג תוכן חדש שנקרא מוצר, והמטרה היא שכל משתמש יוכל בסופו של דבר לעלות איזשהו מוצר שלו לאתר, ואני רוצה ליצור מצב שיש כאן תפריט נוסף, כמו וידאו שלי, כמו אלבומים שלי, שנקרא המוצרים שלי. בוא נראה איך עושים את זה. זה מאוד פשוט, עושים את זה בעזרת views. את המוצר כבר יצרתי, בviews עדיין לא נגעתי, לא עשיתי שום דבר. עושים מההתחלה. ניגשים לviews, בדרופל 7 זה תחת structure. קצת מעצבן, אבל מתרגלים להכל. ובואו נתחיל. Add new view. גם כן, הכל הולך לכיוון וויזרדים בדרופל 7. בסוף זה יהיה וורדפרס וזה יהיה ממש מעצבן. אבל בואו נראה מה הכיוון. ניתן view name, אני יודע, המוצר שני, המוצרים שני. תיאור, אני שם אותו דבר, זה עוזר לי אחרי זה להסתכל ברשימה של ה-views ולראות את כל הסוגים של ה-views שיצרתי, זה עוזר. תוכן מסוג מוצר למכירה, new first, אנחנו רוצים ליצור, כן, דף, מיקום. בוא ניתן כרגע סתם מוצרים. אנחנו הולכים לשנות את זה כי זה לא יהיה המיקום הראשי של הדף. אם תשימו לב, למשל תחת הוידאו שלי, שזה מה שאנחנו הולכים ליצור פה בעצם, תפריט חדש שנקרא המוצרים שלי, אז המיקום הוא user 1 videos. כשהאחד הזה כרגע זה השם משתמש שלי, היוזר ID הזה זה משהו שהולך להתחלף כל פעם שיצפו בפרופיל של מישהו. אז כרגע לא מעניין אותי המיקום, אני סתם רושם פה מוצרים. Display Format, בואו נעשה את זה גריד. מתוך פילד שאותם נביא אחרי זה. ו-items per page 9 מסתדר יפה בתור גריד. זה וזה לא מעניין כרגע. continue and edit. חכמים האלה בדרופל 7, שם מכונה, my product. טוב, נוצר view חדש, view דיפולטי כזה. יש פה איזה שטות של משהו שלא מסתדר כמו שצריך. פה מתחת מתחבא בעצם הפייג' הראשון, זה היה דיפולט. אפשר לוותר על זה בדרופל 7, לא חייבים להציג את הדיפולט הזה תמיד, אבל לא אכפת לי מזה כרגע. מה שאנחנו הולכים לעשות קודם כל לתת זה לתת שם לפייג' הזה, שנדע לזהות אותו אחרי זה מתוך כל ה-views, כי הולכת להיות באותו views גם תיבה ועמוד ראשי של מוצרים שירכז את כל המוצרים שאנשים יעלו, משתמשים יעלו. אז בואו ניתן שם לעמוד הזה, דף מוצרים לפרופיל משתמש. הכותרת לא רלוונטית כרגע, כי אנחנו אחרי זה נשנה את הכותרת בהתאם.
ליוזר שצופים בו. הכותרת היא כותרת של ה-view, כל אחד מאלה זה view, אז הכותרת כנראה תהיה המוצרים של, וכאן יבוא הארגומנט, משהו שמתחלף כל הזמן לפי הפרופיל שבו צופים. זה כבר טיפלנו, כותרת, סוג מוצר למכירה, ואנחנו רוצים להביא עוד שדות, אנחנו רוצים להביא שדה שנקרא description שיצרתי כאן. יש לי שדה description, יש לי שדה אפשרויות קבלה, איסוף עצמי, משלוח עד הבית, ויש לי שדה שנקרא מחיר. זה הפול נוד, מה שאתם רואים כאן זה הפול נוד. אבל את כל זה אנחנו נראה גם תחת התפריט החדש כאן. אז מה אנחנו רוצים להביא מתוך השדות האלה? כותרת כבר יש לנו. בואו נביא את הדסקריפשן למשל, ואת האימג'. האימג' נקרא Product Picture. User Product Picture. תוכן. בואו נביא כבר את המחיר. זה User Product. זה תמונת המוצר מ-User Product, ומה אנחנו רוצים עוד? את התיאור. אפשר לעשות כזה דבר, הבא, תוכן הבאנו כבר, בואו נביא את אפשרויות קבלה גם כן, והנה התיאור. ארבע שדות: תמונה, תיאור, אפשרויות קבלה ומחיר המוצר. אולי אני אוסיף בעתיד עוד שדות, אבל כרגע אין לי צורך ביותר מזה. בסדר, עכשיו אנחנו מתחילים להגדיר אחד מתוך ארבע שדות שהבאנו. נשאיר את זה כרגע על All Displays. לא בא לי ליצור לייבל. אנחנו עורכים כרגע שדה שנקרא אפשרויות קבלה. שתיים מתוך ארבע, מחיר המוצר, לא רוצה לייבל. אין לי לא פרפיקס ולא סאפיקס במחיר שיצרתי. איפה אנחנו? הנה, פרפיקס וסאפיקס. שלוש מתוך ארבע, תיאור המוצר. לא מעניין אותי כרגע, מקוצר. 250 תווים. זהו, אז יש לנו 1, 2, 3, 4. חמש שדות שונים שאנחנו מביאים, שקשורים למוצר למכירה. סתם בשביל הקטע בואו נראה את התצוגה למקדימה. אהה, המוצר שלי הוא לא פורסם, ופה זה כן מפורסם. זה פילטר שקובע אם
מה להביא, איזה סוג תוכן להביא, מוצר, והאם הוא מפורסם או לא. בואו נראה עכשיו. יופי. שם זה הכותרת, זה השדה הראשון. זה אפשרויות שליחה, מחיר ותיאור. והתמונה עצמה. אני רוצה לסדר את זה מחדש בצורה שזה מסודר כאן, והבנתי שהכי טוב לסדר את ה-view כמו שה-node מסודר. אז אם נלך לניהול שדות של ה-node, לא משנה אם זה תקציר או ברירת מחדל, אז שהכותרת, כמובן הכותרת תמיד למעלה. זה איזשהו ראפר שאני יוצר כדי לתת מסגרת יפה, אבל אנחנו לא מביאים את הראפר כרגע. אנחנו צריכים תמונת המוצר ראשון, תיאור, אפשרויות ומחיר. כותרת למעלה, תיאור, אפשרויות, מחיר. Apply. בואו נראה שזה עובד. מה קרה לנו פה? כותרת, תמונה, תיאור. מצוין. טוב, הלאה. מה אנחנו רוצים לעשות? הבאנו את השדות האלה. אפשר אם ממש רוצים בתמונת המוצר לתת לה גודל אחר. בוא נשים את זה כפורמטר של color box, שהראשוני הוא medium, וכשלוחצים על זה זה הופך ל-large. למשל, יש פה עוד כל מיני הגדרות שמתחבות. אבל אני לא צריך אותם כרגע. Apply. יופי, אם אני אלחץ על זה, אני לא בטוח ש-Color Box יפעל לי כאן בתוך ה-Views, ומכיוון שעוד לא שמרתי את זה אפילו, אני מפחד שזה... צריך לעשות הכל מחדש. בואו נשמור את זה קודם כל. יופי. תכלס, אם נלך עכשיו לעמוד שנקרא מוצרים, זה לא נראה טוב. וזה לא מה שרצינו לעשות, אנחנו לא רוצים את זה כאן. אבל עוד שנייה נטפל בזה. אנחנו רוצים לשייך בעצם את סוג התוכן שמשתמש יצר ולשים אותו כאן תחת מניו חדש. אנחנו צריכים ליצור איזושהי מערכת יחסים חדשה בין תוכן כלשהו, במקרה הזה זה תוכן מסוג מוצר למכירה, למשתמש שיצר אותו. אז בדרופל 6, הקונטקסטואל הזה היה נקרא arguments. אני עדיין קורא לזה arguments, זה לא מסתדר לי המילה הזאת. וזה מה שאנחנו הולכים בעצם להוסיף בחלק הזה, שני הדברים האלה, relationship ו-arguments. בואו נוסיף relationship קודם כל. אנחנו רוצים לעשות ריליישנשיפ של היוזר והתוכן שהוא יצר. אז אפשר כבר לחשוב מראש ולחפש כאן משהו שקשור לקונטנט. אבל גם אם אתם לא כל כך יודעים מה ומי ולמה, קצת משחקים עם זה, זה יעבוד בסוף. זה מה שאנחנו צריכים. Relate content to the user who created it. בואו נסמן את זה.
בוא נדרוש את המערכת יחסים הזאת מלהתקיים. זה לא מעניין. Identifier זה איזשהו לייבל פנימי כזה של ה-views שאפשר להשתמש בו במקומות אחרים, זה גם לא מעניין כרגע. אז הוספנו relationship ועכשיו נוסיף argument. argument או הקונטקסט של התוכן שנוצר, תן לי קונטקסט של משתמש. למה לעשות חיפוש שיש חיפוש כזה? יש פה כל מיני הגדרות שתכף נשב ונסביר את כולם. אני אשאיר את זה כרגע על all, אבל נחזור לכאן אחרי זה ונראה למה צריך להוריד את זה. override title, הטייטל כרגע של העמוד הוא זה, אם רואים פה מאחורה, המוצרים שלי. ואני רוצה שיהיה טייטל שונה, אני רוצה שכל פעם שמסתכלים בעמוד המוצרים של משתמש, יהיה המוצרים של שמשתמש שונה כל פעם. אז בטייטל אני רושם, בעברית אולי, המוצרים של, ופה אם תסתכלו שאני יכול לעשות override לטייטל עם כל מיני ערכים שאני מביא, לשנות את השורת כתובת ולשנות את הטייטל עם הערכים שאני מביא בעצם. אז כרגע הארגומנט היחיד שאני מביא זה ה-user ID, זה מה שאני רוצה שישתנה כל פעם, המוצרים של user ID. אז הארגומנט כאן הוא אחוז אחד, כי יש לנו רק ארגומנט אחד. אם היינו מביאים עוד ארגומנט חוץ מ-user ID, היה אפשר ליצור טייטל מורכב יותר. בואו נעתיק את זה. אני לא יודע מתי אני אשתמש בזה, אבל שיהיה כבר גם כאן. Specify validation criteria. איזה סוג של ולידציה לעשות? אנחנו רוצים ולידציה משתמש. only allow numeric user IDs, שזה אומר כאן מישהו לא יודע לרשום במקום אחד את השם שלי, מה הוא יקבל? האם זה מותר בכלל? לא, עמוד לא קיים, אני לא רוצה את זה. אז ה-validator הוא משתמש, only allow numeric IDs, ו-action to take, מה הפעולה של לעשות במידה ומשהו לא, ה-validator לא מצליח לאמת את כל הנתונים, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אז תראה לי עמוד לא קיים, כמו שראינו כאן. לא ניתן למצוא את הדף, עמוד לא קיים. וכמובן שאפשר לעשות עוד כל מיני דברים, אבל זה אתר שהולך להיות פתוח ואני רוצה שכולם יראו את המוצר הזה או את המוצרים תחת אותו יוזר. apply. יופי, אז בחלק הזה טיפלנו בעצם לעשות את ההקשר, את הקונטקסט בין תוכן למשתמש שיצר אותו. איזה סוג תוכן? מוצר למחירה. אותו דבר אפשר לעשות לאלבומים ולוידאו ולכל דבר אחר, זה בדיוק אותן פעולות, פשוט התוכן שתביאו הוא תוכן אחר, הוא לא סוג מוצר למכירה, הוא וידאו או פוסט או לא משנה מה. ושדות, איזה שבא לכם. בואו נשמור את זה רגע ונראה מה יש לנו עוד לטפל בו. כרגע אם נעשה תצוגה מקדימה מן הסתם לא נקבל שום דבר, כי שינינו פה כל מיני דברים,
אז אם אנחנו רוצים כן לראות משהו, אנחנו צריכים להוסיף את הארגומנט שהבאנו, כי עכשיו זה הולך להיות דף של כל משתמש בפני עצמו. תכף נראה מה זה העול הזה ולמה אנחנו לא רוצים את זה ומה זה עושה. נשאר לנו שני דברים בעצם, נשארו לנו שני דברים לטפל בהם. אחד זה התפריט החדש ומה היה הכותרת שלו, ושתיים זה המיקום. המיקום user 1 video, אז אני רוצה שהמיקום יהיה user 1 או 7 או 12 product למשל. כרגע המיקום הוא מוצרים, זה המיקום הראשוני שנתנו רק כדי שהוויזרד יהיה מרוצה. ותשימו לב, המיקום מן הסתם כל פעם משתנה. מה שמשתנה כאן זה ה-user ID. אז מה שאנחנו הולכים לרשום בעצם זה user/אחוז, שאחוז בעצם מייצג את הארגומנט הבודד שהבאנו שנקרא user ID, ו-product למשל. יופי, טיפלנו בזה, ועכשיו אנחנו צריכים לטפל בתפריט. איזה תפריט אנחנו רוצים? נורמה זה תפריט נורמלי, אנחנו רוצים מניו טאב. הכותרת של התפריט, המוצרים שלי. בוא נעתיק. תיאור זה כשעומדים על התפריט, לא פועל כרגע, באחד השדרוגים של views אולי זה יעבוד. משקל, איפה התפריט הזה יופיע? מימין, משמאל, באמצע, מה המיקום של התפריט? אז ככל שהמשקל יותר נמוך, הוא ילך יותר שמאלה, אבל בגלל שאנחנו בעברית, אם נשים פה משקל נמוך זה דווקא ילך ימינה, אז בואו נשים פה ערך חיובי. ולדעתי, כבר אפשר לראות משהו. שמרנו את זה. בוא נלך למשתמש היחיד שיש במערכת. הופה, נוצר המוצרים שלי. יופי, אז עכשיו אנחנו צריכים לטפל בלמה זה מופיע כל כך הרבה פעמים, ואחרי זה גם נוכל לטפל ב-CSS שמטפל בגריד הזה ולסדר את זה שונה איך שאנחנו רוצים. אנחנו רואים את זה כל כך הרבה פעמים, למרות שיש רק מוצר אחד במערכת. ממש לפני 5 דקות, 10 דקות, סיימתי ליצור את התוכן הזה. אבל יש פה הגדרה של SQL שנקראת Query Settings, שנקראת Distinct. If there are multiple identical items, each will be displayed only once. אז ברגע שאנחנו מסמנים את זה, זה פותר את הבעיה. נעשה רפרש קטן. והופה, יש רק מוצר אחד. אז התפריט קיים, שנקרא המוצרים שלי. שורת הכתובת תקינה, user 1 product. ועכשיו בואו נסתכל קצת על אבטחת מידע. טוב, קצת אבטחת מידע כאמור. היה לנו פה ערך שאמרנו שנחזור אליו, שנקרא exceptions. מה יקרה
הם ינסו לשגע אותנו וירשמו כאן במקום אחד כוכבית למשל. עמוד לא קיים כי טיפלנו בזה. רשמנו כאן שהוולידייטור הוא משתמש, ואם אין נומריק איי-די אז שיראה לי show page not found. אז אין כזה דבר, לא קיים משתמש שנקרא כוכבית. מה יקרה אם נרשום משתמש ש... נומריק איי-די אבל אין משתמש כזה בעצם? גם כן, עמוד לא קיים. אבל מה יקרה אם נרשום all? אנחנו מקבלים, אין משתמש כזה, אין פה את הכפתור הצג לראות משתמש, אבל אנחנו מקבלים את כל המוצרים שקיימים במערכת, בלי קשר למי העלה אותם, אנחנו לא רוצים את זה. בווידאו שלי כבר טיפלתי בזה, באלבומים שלי טיפלתי בזה, בקופוני הנחה טיפלתי בזה, ובכרטיסי ביקור טיפלתי בזה. עכשיו גם פה צריך לטפל בזה. כל מה שצריך לעשות בסופו של דבר זה למחוק מכאן את המילה all, לוודא שזה show page not found, לוודא שהvalidator הוא משתמש ו-show page not found עוד פעם. בואו נשמור את זה ונחזור לכאן. אם נעשה רענון או שנלחץ לא פעם על המוצרים שלי נקבל עמוד לא קיים. בואו נחזור ליוזר שאני יודע שקיים במערכת אבל אין לו מוצרים, אין לו וידאו, אבל קיים יוזר כזה, אז הוא מראה לי את הוויו. הוויו ריק אבל הוא מראה לי אותו, לפחות התפריט. נחזור ליוזר שלי. יופי, עכשיו קצת לטפל בתצוגה, גריד, קצת CSS, settings של הגריד, ניתן לו קולום אחד, טור, ונעשה ריפרש קטן. קצת CSS לטפל שיעשה float לאן שאתם רוצים, שיראה ככה בערך או איך שבא לכם. זהו, בואו נעשה בדיקה קטנה, המוצרים שלי, שורת כתובת, כותרת, המוצרים של user ID שכל פעם משתנה, זה הארגיומנט, הקונטקסטואל שיצרנו. user ID זה הקונטקסטואל והריליישנשיפ זה התוכן שהוא יצר מסוג מוצר למכירה. יש עוד כמה שטויות, האתר תחת פיתוח, אחסון במטמון, כל מיני דברים לא רלוונטי לי כרגע, אבל עכשיו אתם יודעים לפחות איך ליצור מניו טאב תחת הפרופיל משתמש. בהצלחה, אם יש שאלות אתם מוזמנים בתגובות.